האמונה אומרת שכל מה שקורה איתנו זה ככה רצון השם. נכון שהשם ברוך הוא משתמש באיזה מקל בשביל להביא ממש את הרצון שלו לפועל, או במישהו שחייב. אבל לך מה זה משנה? לך מה זה משנה? מי הוא החייב? מי הוא המקל? מה זה משנה? מה שקורה איתך זה מהשם? כן, זהו. שאדם לא ליפול, לא ליפול מהאמונה. אז לפעמים האמונה מתחילים לקלל את פלוני, ממש לסנות פלוני, כאילו הוא עשה משהו. אז אדם נופל מהאמונה, הוא מפסיד. בגדול הוא מפסיד. כשאדם חי באמונה, הוא חי עם השם. אני לא יודע כלום, אני יודע מה שקורה איתי, זה מהשם וזה לטובתי. בשביל להחזיק באמונה צריכים לזכור אותם את הנקודה הזאת. אני לא מבין, לא מבין איך זה לטובתי, לא מבין. אבל אני מאמין שזה לטובתי. למה אנשים לא יכולים להאמין שזה לטובתם? כי רוצים להבין זה בשכל, מה? הוא רואה פתאום במציאות מה שהוא רואה, הוא אומר, מה זה טובה? זה לא טובה. תזרוק את השכל, תחזיק באמונה. עם השכל אי אפשר להתאבל מה שם ברך, רק עם אמונה. על פי השכל זה נראה שזה לא טוב, אתה צודק. אבל תעזוב את השכל, תעלה לאמונה. מי עושה את הכל? הבורא יתברך שמו? מה שהוא עושה לטובה עושה? טובה עושה. להחזיק באמונה.